המקומון עם קרן אקרמן, כל בוקר 9 עד 10 ב-104.5. 47 דקות עכשיו אחרי השעה 9. מחקר חדש מגלה כי לערבים קשה יותר לקרוא בערבית בהשוואה למי שקוראים עברית או אנגלית. בוקר טוב לדוקטור רפיק אברהים ממרכז אדמונד ספרא לחקר המוח בחוג ללקויות למידה באוניברסיטת חיפה. בוקר טוב. זאת אומרת שכדי לקרוא ערבית המוח צריך לעבוד קשה יותר? זה בדיוק מין מטאפורה, אבל בסופו של דבר יש הבדל בין קריאת ערבית לבין קריאת שפות אחרות. אבל אולי קודם כמה מילים על מה הביא אותנו לחקור את הנושא. כדאי. קיימת כמובן סטטיסטיקה להישגים נמוכים בקריאה אצל דוברי ערבית בהשוואה לשפות אחרות, וזה אפשר לראות באופן עקבי במבחנים ארציים בינלאומיים, וגם ממצאים אמפיריים שמדווחים בניסויים מבוקרים בתוך האקדמיה, שהשוו ביצוע בקריאה בין שפות וראו שיש האטה בעיבוד השפה הערבית גם בתוך הקורא הערבי. עכשיו ברור שתופעות כאלה אפשר לחקור מכמה כיוונים, ומאחר ואנחנו מתעניינים בחקירת הבסיס המוחי לתופעות בכלל ולא רק בשפה, בדקנו האם מקור הקושי והאטה קשור בתכונות הוויזו-מרחביות של הכתב המכתיבות פעילות שונה של המוח, ובאופן ספציפי באינטראקציה הבן המספירה. אנחנו מדברים רק על קריאה או גם כתיבה? אנחנו מדברים כרגע על קריאה, אבל כמובן שהדברים הם קשורים. בוא תסביר לי, אני חשבתי תמיד שערבית ועברית אלו שפות מאוד דומות. כן, אבל בכל מה שקשור בכתב, המערכת הכתב היא שונה לגמרי, כמו שאת חובה בדרך כלל. ולכן מכאן הרציונל לבדוק את ההשפעה של התכונות של הכתב על המעורבות של המוח בעיקר הבין המספירה, זאת אומרת בין חצי המוח. ולכן אנחנו השתמשנו בפרדיגמה של לטרליזציה, כלומר צידיות. אנחנו נותנים מילים ולא מילים בשדה ראייה חסוי. הפרדיגמה הזאת מוכרת, שנותנים חלק מהגירויים בצד ימין של שדה ראייה שמגיעים למסר השמאל וההפך. בניסוי הספציפי אנחנו השתמשנו במשתנה נוסף, שהוא בשני תנאים. בתנאי אחד נתנו את המילים או הלא מילים באחד משדה הראייה, זה נקרא היונילטרלי, ובתנאי השני הגירויים הוצגו בשני, בו זמנית בשני שדות הראייה, כאשר המילה שצריך להתייחס אליה, מילת המטרה, מסומנת, והאחרת היא מסיכה. אז למעשה, בתנאי היונילטרלי, המספירה הנגדית היא חופשית, ובעוד שבתנאי הבילטרלי, המספירה הנגדית היא מוסחת. כלומר, היא לא יכולה לעזור. ולכן, ההשוואה של הביצוע בין שני התנאים יכול לאמוד עד כמה האינטגרציה בין שתי חצי המוח דרושה כדי לבצע את המטלה. יש עוד שפות, אולי אתם יודעים, שמתנהגות כמו ערבית? תראי, יש הרבה שפות בעולם. כמובן, תמיד אפשר לחשוב על הסינית ועל הפרסית, אבל יש ממצאים עקביים עם השפה הפרסית, למשל, שהיא דומה. בינתיים מה שאנחנו בדקנו זה לגבי מה שיש לנו כאן, אז השפה העברית, השפה האנגלית והשפה הערבית, ומה שמצאנו שאצל דוברי העברית והאנגלית כשפת אם בשני שדות הראייה יש ירידה בתנאי הביליטרלי לעומת היונילטרלי. זה מצביע על הדדיות, כלומר המספירות שתיהן יכולות לזהות ולעזור, אבל הדפוס אצל דוברי הערבית שונה. זאת אומרת שעכשיו עם המחקר הזה, מה, איך אפשר להקל על התלמידים? תראי, ברור שזה בשלב היישומי צריך לקחת בחשבון גם את הממצאים האלו. ברור שזה משפיע לרעה יותר על אלה שהמיומנויות השפתיות שלהם נמוכות מלכתחילה, כלומר אלה שקשה להם לפתח אסטרטגיות קריאה, ואלף זה מחייב מודעות של מי שמתעסק עם הוראה, שיש ממצאים כאלו וצריך להבין אותם קודם.
ועל בסיסם לבנות שיטות הוראה, אולי פיתוח מיומנויות שמתאימות לסוג האורתוגרפיה או סוג הכתב הערבי כבר אפילו בגיל מוקדם, כי אם האורתוגרפיה הערבית או הכתב הערבי נשען על תכונות ויזואליות אחרות שהן מחייבות התייחסות לאספקטים אחרים מאשר שפות אחרות, ברור שבזה צריך להתחשב. אנחנו נודה לך בשלב זה, דוקטור רפיק אברהים, תודה רבה לך. תודה לך. תמשיך לקרוא בערבית או באנגלית? בכולם. בכולם. יום טוב.